קוראים נפלא, קובוץ ושורוק. כתבה ריקי זקן. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. אורי ושאול מצאו חתול. חתול חום וחמוד. אורי ושאול שיחקו עם חתול חמוד שמצאו. עד שהתעייפו והלכו. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. ננסה שוב. אורי ושאול הלכו לשוק. קנו בשוק קישו, תות וחרוב. שלום אמרו ולבית חזרו. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. כעת נסו שוב, זה חשוב. משחקי מילים, קובוץ ושורוק. כתבה ריקי זקן. הנה שלוש מילים. רק במילה אחת יש שורוק או קובוץ. מי גילה באיזו מילה? נכון, זה נפלא, סמור, זו המילה. הנה שלוש מילים. רק במילה אחת יש שורוק או קובוץ. מי גילה באיזו מילה? נכון, זה נפלא, קרוב, זו המילה. הנה שלוש מילים. רק במילה אחת יש שורוק או קובוץ. מי גילה באיזו מילה? נכון, זה נפלא, חתול, זו המילה. הנה שלוש מילים. רק במילה אחת יש שורוק או קובוץ. מי גילה באיזו מילה? נכון, זה נפלא, בול, זו המילה. עכשיו נתחיל מההתחלה.
שטותיות, שטויות באותיות, כתבה ריקי זקן. אבי אבטיח אדום. בננה בונה בית. גיל גילה גלידה. דייג דגדג דג. הגה הוגה הגיג. ורדה ורד ורודה. זבובי זבוב זבובון. חרגול חלם חלום. טל טלפן טלפון. יונה יפה יוצאת. קריש קרישון קורש. לימי לימון לימוני. מתן מנה מתנה. נועם נועל נעל. סנאי סלסל סלסול. עגבניה עגלה עיגול. פרש פגש פרח. צבוני צב צוחק. קפיץ קפוץ קיפוד. רוי ראה ראם. שען שיען שען. תולי תרנגול תולה תיליון. טוב מאוד, אתה קורא נפלא. קוראים נפלא, א', מעט ריקי זקן. לא' עם קמץ קוראים א', לא' עם פתח קוראים א'. קמץ פתח זה נהדר, קוראים אותו הדבר א'. לאלף עם צרה קוראים א, לאלף עם סגול קוראים א. סגול וצרה זה נהדר, קוראים אותו הדבר א. לאלף עם חולם מלא קוראים או, לאלף עם חולם חסר קוראים או. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, או. לאלף עם שורוק, קוראים או. לאלף עם קובוץ, קוראים או. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, או. לאלף עם חיריק קוראים אי.
א', קוראים בכל הצלילים. לקרוא א', כולם יכולים.